תודה רבה לכבוד הרב לאו. ספרי כתר מאגדים בתוכם את מחקרי המכון לאורך תקופות המחקר. הספר האחרון יצא בקיץ האחרון, כרך י"א, שנכתב על ידי מכובדנו חוקר המכון הרב דוקטור איזק, כך צריך לומר, עוסק כולו בהקצבת משאבים ציבוריים, עבודה מופלאה. אני אקרא משפט מתוך דברי ההסכמה של הרב אריאל. היה לי חבר שכתב חיבור נפלא, והוא אמר בעצמו, אני אכתוב את ההסכמה. למה? כי בדרך כלל הכותבים את ההסכמה לא קוראים. אני קראתי וזה טוב. אבל הרב אריאל שליט הכרה, וכך אמר, היו הרבה עבודות, היו אומנם עבודות ומאמרים בנושאים הללו, אבל בכיף כזה, בהעמקה כזאת, טרם היו עבודת נמלים, בניין מפואר, עבודה חשובה שתשמש תשתית לכל מי שיבוא ללימוד מקורותינו כבני חשיבה באשר לניהול מדינה מודרנית, ולא נכשלתי יותר ממקצת שבחו. יחד עם זאת, איך אומרים, האהבה הרבה שאנחנו אוהבים את אומתנו, לא תזנה את עינינו, אנחנו מדגישים תמיד. הספר נכתב מעבר לגודש העצום של המקורות, מתוך תפיסת עולמו של הרב דוקטור, והיא לא בהכרח תפיסת עולמו של המכון, כפי שבאה לידי ביטוי בריקושטים בפאנל הקודם. אני רוצה לקדם בברכה את מכובדנו, פרופסור מור יוסף, מנכ"ל הביטוח הלאומי. אני רוצה להודות ולהוקיר הוקרה רבה ועמוקה לידידי וראי, כבוד הרב שלמה אישון, מאור אישון עינינו, שהייתה לי באמת הזכות לעמוד לצידו לכל שנות עבודות המחקר במכון כתר. אני רוצה להודות לידידי וראי, סליחה, אלו עובדות, שהוא כאח לי, עורך דין יואל בריס, שידיו רב לו בהבניה של הפורמט, של הפורמטים של הימי עיון שלנו בכלל, ושזה אחרון בפרט. אני רוצה לקדם בברכה את פניו של מה שנקרא בעצם אמר הדאטרה, הרב רימון, רב בתי המדרש, כאן, בכלל, שתל תלפיות שרבות רבות פיות פונים אליו, וניגש עכשיו בעזרת השם לפאנל השני. אז ניגש עכשיו...